מתוקף זה שאנחנו נמצאים בחברה משותפת, אז אין לנו ברירה אלא לקיים רמות שונות של שותפות, אם נרצה או אם לא נרצה. לכן השאלה היא לא שותפות כן או לא, אלא איזה שותפויות כן ואיזה לא, באיזה תנאים, מתי, למה, בשביל מה. ברור לגמרי שכולנו גם תוצר של מהלך היסטורי קולוניאליסטי שעדיין מתמשך, לא שקרה בעבר, הוא קרה בעבר אבל הוא עדיין מתמשך, שמטרתו לדחוק את הפלסטינים מהארץ ולייצר מרחבים יהודיים ככל הניתן, וההבנה הזאת היא נקודת המוצא של כל הדיון שלי, אחרת אין לי טעם לדון מתוך איזושהי נקודת מוצא אחרת. ההבנה הזאת שאנחנו חלק מאיזשהו תהליך, וגם אם אנחנו מתנגדים לו, היהודים מאיתנו שעצם קיומנו כאן אנחנו שותפים לו, גם אם אנחנו לא רוצים, והפלסטינים האזרחים הם שותפים כי הם נאלצים לשלם מיסים, כי הם נאלצים לשתף פעולה כדי להתקיים ברמה כזאת או אחרת עם התהליך הזה, אני חושב שההבנה הזאת גוזרת עלינו כל מיני דברים. קודם כל, המקום שממנו אני בא של פעילות פוליטית שמשתדלת להיות משותפת יהודית ופלסטינית, הוא המקום של לפעול כנגד התהליך הזה. אז שאלה ראשונה שנשאלת אל מול כל פרויקט של פעולה משותפת, האם הפרויקט לפעולה משותפת מקדם את תהליך הקולוניזציה היהודית ודחיקת רגליהם של הפלסטינים, או שהוא נועד למנוע אותה. עכשיו, אם להסתכל על פני השטח, זה נשמע מאוד קל, מקדם או בולם. אבל במציאות, המציאות היא הרבה יותר מורכבת, ואני לא רוצה לעשות לעצמנו חיים קלים. בואו נחשוב רגע על הדיון שאנחנו מקיימים עכשיו. דחיקת השפה הערבית זה חלק, אחד האמצעים שבו דוחקים את הפלסטינים מן הארץ. זה אחד מהדרכים שבו מקבעים את ההשתלטות היהודית, הציונית. אנחנו, מארגני הערב, בחרו לקיים דיון בעברית. בכך הם בחרו בעצם בהכרח, כי אנחנו חלק מהחברה, גם אם אנחנו לא אוהבים איך היא מאורגנת, לשכפל את אותו דפוס של דומיננטיות יהודית. ומן הסתם הם עשו את החישוב, ההפסד הזה אל מול הרווח שיוצא מקיומו של הערב בשפה העברית. ואני חושב שזה בצורה הכי פרגמטית, זאת השאלה שצריכה להישאל, ואין לה תשובות מוכנות מראש. לפעמים השיתוף הפעולה בין יהודים לפלסטינים יכול להניב או לשמש או לקדם בלימה של תהליכים של דחיקה של הפלסטינים, שחרור מסוים, קידום אינטרסים לגיטימיים, קידום ניסיונות לבלום את המכונה הדורסנית הזאת שתחתיה אנחנו חיים, שממשיכה וממשיכה לקחת עוד אדמה, עוד מרחב ולחנוק עוד ועוד את הפלסטינים. ולפעמים אותו מהלך עצמו יש בו את שני המרכיבים, והחיים מורכבים ומסובכים, והבחירות הן לא בחירות קלות. עכשיו, באופן בסיסי, ההבנה שלי כמי שחי בחברה היהודית, ואני לא יכול לעשות את החישוב בשביל השותפים, במקום השותפים הפלסטינים שלי, במובן הזה יש איזשהו הבדל קיומי שצריך לקחת בחשבון. השותפים הפלסטינים שלי צריכים לעשות את החשבון אם לעבוד איתי מתי, או אם להתבדל ומתי, ולפעמים גם ההתבדלות היא סוג של כוח, היא סוג של מחסום מפני תהליכי הקולוניזציה. אבל זו בחירה של השותפים הפלסטינים, והם צריכים להחליט מתי. אני מנקודת המבט של מי שחי בתוך חברה יהודית, מי שפעיל לשינוי של כנגד המגמה הציונית בתוך החברה היהודית, יש לי כמעט אך ורק מה להרוויח מהשותפות הזאת. ברור לגמרי שההגעה לרבדים שונים של החברה היהודית עם שותפים פלסטינים נותנת לי כוח שבלעדיה הרבה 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 יותר קשה לפעול כנגד ההיגיון הציוני. מצד שני, ברור לי לגמרי
של השותפות איתי יש מחיר עבור השותפים הפלסטינים, ושאין שום סיבה שהם ישלמו את המחיר הזה בכל הקשר ובכל הנסיבות, ויש לפעמים, לפני שקיים שיתוף פעולה בין שניים, הקיום והזהות של כל אחד מהמרכיבים צריך להיות ברור, ואחד מהפרויקטים המרכזיים של התנועה הציונית זה פירוק של הזהות הפלסטינית הערבית, זה היחלשותה, ולכן טבעי וחיוני שיהיו מסגרות פלסטיניות נפרדות. עכשיו, הרבה מאוד, כל מה שאמרתי עכשיו נראה לי מאוד ברור, אני מקווה, ברמה של הסיסמאות הפוליטיות או של הדיון הפוליטי מגבוה. במציאות בשטח יש מציאות עוד יותר מורכבת, במיוחד בקרב אוכלוסיות מוחלשות, נדחקות הצידה. שם יש צרכים קיומיים שלא יכולים לחכות לדיון האינטלקטואלי שלנו ולתחשיבים, האם השותפות היהודית-פלסטינית היא כאן יותר מקדמת את המאבק לשחרור או יותר משכפלת את השליטה היהודית. כשאנשים צריכים לאכול, להילחם על הלחם שלהם, כשאנשים צריכים להילחם על הבית שלהם, ופה ביפו יש לנו מספיק דוגמאות, תנסו לחשוב ולו על דיירי חלמיש, גם פלסטינים, גם יהודים דיירי חלמיש, שבכל רגע ורגע עלולים להידחק מהבית שלהם. תנסו לחשוב על אנשים שממש נמצאים במאבק קיומי, אנשים שנמצאים במאבק קיומי, אם הם לא ישתפו פעולה, גם בין יהודים ופלסטינים, אבל גם בכל הרבדים והחלוקות שקיימות ביניהם, הם פשוט יפסידו את הכל. ופה אולי ביקשת לקבל איזה שהם תקוות או איזה שהם האשליות שאני רוצה להפריח. הכיוון מחשבה, אני חושב שבמאבקים של האנשים שנאבקים על הקיום, של הנאבקים על היום-יום הקשה שלהם, תמון גם תקווה. והתקווה נובעת מזה שאנשים משנים את תודעתם כאשר הם נמצאים בתנועה, כאשר הם נמצאים במאבק. אם אנשים פוגשים אלה את אלה ביום יום הרגיל, הם נמצאים במשבצות שבהם החברה מקבעת אותם. הם יהודים, הם אשכנזים, הם בעלי פריבילגיה כזאת, בעלי פריבילגיה אחרת, הם מזרחים, הם דתיים, הם חילוניים, הם כל מיני משבצות. כשהם נמצאים במאבק קיומי, המאבק הקיומי שלהם יכול לגבור, עשוי לגבור על המשבצת ששמו אותם. ושם תמונה התקווה למאבקים משותפים שעשויים לשנות את התודעה של הנאבקים בהם תוך כדי. זה לא קורה מעצמו, ההצלחה לא מובטחת, יש נסיגות. היום-יום, הניסיון שצברנו במאבקים נגד פינוי של אנשים מבתיהם, הניסיון שצברנו בכל מיני תחומים, מראה לנו שזה לא, שיש אנשים בכל זאת, יום אחד נאבקים על הבית שלהם, למחרת הם חוזרים לראות את התוכניות שלהם בטלוויזיה, לדבר עם המשפחה שלהם, הם חוזרים להקשר החברתי והתרבותי שממנו הם באו, והתודעה לא משתנה חד משמעית ברגע אחד, זה תהליך מורכב, מסובך. אני, שוב, בתור פעיל יהודי, ואני לא יכול לדבר במקום הפעילים הפלסטינים, אני לא רואה שום תחליף למאבק הסיזיפי הזה על התודעה של האנשים, כי זה מה שאנחנו יכולים לעשות. בכל מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מנהלים או תעמתים, מתמודדים עם התוצאות של מה שקרה במאה השנים האחרונות, שזה הפרויקט הקולוניאלי המודרני ושעדיין מתמשך. אבל אני אשאיר את זה, אני אחזור לזה. התכוונתי להגיד קודם כל ששיתוף פעולה, שיתופי פעולה, אני מעדיף לא להשתמש במילה שותפות, כי אין באמת שותפות. השותפות צריכה לכלול בתוכה בשביל שתיקרא שותפות ממד מאוד דרמטי של שוויון, שזה לא קיים, אף פעם לא קיים. אבל שיתופי הפעולה הקיימים נמצאים בקטגוריה אחת כמעט,
עם שוני רב, עם ספקטרום רחב בתוכה, אבל היא בקטגוריה אחת. קטגוריה של לחפש את המשותף במרחב מסוים, בזמן מסוים, בעניין מסוים, בשביל להשיג מטרה שעל פניו נראית משותפת, אבל לכל אחד מהצדדים, קצת במרחק או מטרות הארוכות טווח הן שונות, לפעמים שונות בתכלית, לפעמים מנוגדות. כשמשתפים פעולה בהפגנה למען השלום או מפגנה נגד המלחמה, יכולים להיות שם שותפים שיש להם פרוגרמות פוליטיות שונות, אפילו מנוגדות. יש להם מטרה היום להביע מחאה נגד המלחמה. צוק איתן, מה שהיה לאחרונה, לדוגמה. אבל יש להם, יכול להיות ביניהם, אלה שתומכים ב... רוצים מדינה יהודית, רוצים רואים בישראל מדינתו של העם היהודי, ורוצים להיאבק על רוב יהודי, ממש טיעונים דמוגרפיים גזעניים פר-אקסלנס, מגיעים, הם לפעמים אנשי בלד, להפגין ביחד נגד המלחמה, וזה סוג של שיתוף פעולה. יש שיתופי פעולה שהם הרבה יותר rewarding, נותנים הרגשה טובה, נגיד מאבק על זכויות אדם במחנה פליטים או בכפר ערבי או מנושל או עומדים להריסת בתים וכולי, וגם שמה באים מתוך כוונות טובות ומתוך באמת רצון לפתור או לעזור בממד האנושי, בממד המיידי, לפתרון בעיה או מצוקה של משפחה או של כפר שלם או של קהילה שלמה, וזה קיים. המטרות ארוכות הטווח שאמרתי, לפעמים לעתים קרובות שונות או אפילו מנוגדות, לנו תמיד, אם אנחנו נאבקים על הבאת מים לכפר בלתי מוכר בנגב או מרפאת אם וילד, תתארו לעצמכם אותו דבר, חיבור מים למחנה פליטים לדוגמה, אבל בואו נדבר על בתוך מדינת ישראל. אצלנו תמיד יש פרדיגמה שאומרת כל מה שיעזור לנו להישאר, להחזיק בקרקע, להחזיק בקיום, להתקיים קודם כל. אנחנו קוראים לזה בערבית תעזיז הסומוד. סומוד יעני בקע. בקע יעני האחזות במולדת, השארות במולדת. זה קודם כל. אפילו פיסת הדבר הפשוט, הקטן, שעשוי להביא את האנשים להישאר נגיד בנגב או בכפרים הבלתי מוכרים, שהיה מאבק של עשרות שנים להכרה בהם, יביא אותם גן ילדים פה, כל מה שאתם יכולים לדמיין. לנו בעיקר ובקונספט של העניין הזה הוא הישארות, הוא סמוד, הוא בקע, הוא להישאר. אחר כך אנחנו נאבקים על עוד דברים, על העניין הזהות, על עניין החינוך, על עניין שההישארות היא לא רק תישאר בשוליים, אלא שמי שנשאר מדור לדור יחזיק, ידע גם מה הזיכרון שלו, מה המורשת שלו, מה המולדת שלו, מה זה פלסטין, מה זה התודעה הלאומית וכו' וכו'. מי שבא איתי לחבר אותו בית למים או אותו כפר למים, הוא לא בדיוק ידע או לא בדיוק שותף למאוויים האלה שאנחנו נמצאים אצלנו בראש הסולם כשמסכימים לשיתופי פעולה מהסוגים האלה. אבל מה זה עושה לצד השני? לנו, אני יודע מה, בוא נגיד, השיקול הפרגמטי ש
לדעתנו מוביל לסומוד, מוביל להלבקע, ולכן אנחנו נכנסים. זה האינטרס שלנו. הצד השני, ופה תמונה סכנה, שלדעתי משך דורות הגענו לאיפה שהגענו, כי זה המצב. במיוחד אם הוא נמנה על שמאל, מה שקראנו לו שמאל היסטורית, זה מביא לסיפוק. זה מביא שאנחנו עשינו מעשה טוב. אמנם אנחנו לא צריכים כל פעם לחזור לדבר על השורשים של הסכסוך, למה זה נוצר, מה זה נקבה, מה זה, האם אנחנו באמת ישראל היא מדינה קולוניאליסטית, המצאות היהודים כאן היא תוצאה של אותו פרויקט קולוניאלי, בכל צעד ושעל צריכים לחשוב על זה ולדבר על זה, או אפשר גם במקטעים של הדרך לשתף פעולה ולהתקדם. אני לא ראיתי שהייתה התקדמות בכיוון שמי שיתף פעולה מהצד הישראלי והיהודי דווקא כתב פירות במובן התועלתני הפשוט ביותר מאותו שיתוף פעולה, בזה שהמחנה היהודי שמוכן לראות את האחר, להבין אותו, לטפל בבעיותיו, להיות שותף איתו, שהמחנה הזה התחזק. שהמחנה הזה כתוצאה מאותן שיתופי פעולה, דווקא הגזענות ירדה. אני הייתי מאמין גדול, ועדיין, אני לא... בנושא של המדרג הכי נמוך, הדרגה אני הכי נמוכה בשיתופי פעולה, שאנשים יכירו אחד את השני. מה שקראנו לזה פעם, או קראו לזה בשפה של ה-NGOs, people to people. יש הרבה תוכניות people to people. קיבלו מימון מיליוני דולרים מחול, שאנשים ייפגשו, יכירו אחד את השני, יאכלו חומוס אחד אצל השני, אבל תמיד היהודים באו לאכול חומוס. לא ראיתי ערבים מוזמנים לאכול אצל משפחה יהודית או באיזשהו קהילה יהודית קיבלה את הערבים וממש הכירו אותם במובן השורשי הבסיסי ביותר, רחוק מהפוליטיקה. שהערבי הוא לא השטן, הוא לא האויב, הוא לא הקוף, הוא לא... זה לא קרה. ועם המשברים הקטנים ביותר, כל אותן ציפיות מהאחר עפו להם. ראינו מה היה באוקטובר 2000, וראינו מה היה אחרי זה, וגם במלחמה האחרונה. החרם, קריאות החרם וכו'. אני לא מתכחש ולא אתכחש לצורך הקיומי, הבסיסי, שנובע מעצם העובדה שיש בו כובש ונכבש, יש שני עמים, יש שולט ונשלט, ויש את החיכוך היומי, האינטראקציה היומית, הצרכים הבסיסיים. כשמדברים איתנו בעולם הערבי ואומרים אתם עוסקים בתטביע, תטביע נורמליזציה, אנחנו לפעמים צוחקים. מה זה תטביע בין נכבש וכובש? זה מביא אותי להרבה סיפורים שמנדלה כתב בזיכרונות שלו על איך השחורים נאלצו לקבל ולקבל חוקים גזעניים, להתעסק איתם, ללכת לבתי משפט על סמך אותם חוקים גזעניים, אבל היו צריכים להגן על משהו. הוא מספר שם על מישהו שנקבע על פי החוק האפרטהיידי, שהוא על פי מראה הפנים, או היו סימנים מסוימים שהיו מחליטים אם הוא שחור או צבעוני. והוא רצה, נגיד נקבע שחור, הוא אמר לי לא שחור, אני צבעוני. והלך לבית משפט. תסתכלו עד כמה ברמה האנושית אנחנו יכולים להגיע למצבים שצריכים להתעסק ולטפל ולהיות פרגמטיים
מעבר אפילו לדמיון, בשביל לשרוד, בשביל להתקיים, בשביל להמשיך לחיות, לא לוותר על המולדת, לא לוותר על האדמה, לא לוותר על השפה. ואם בשפה עסקינן חיררדו, אני חשבתי ממש בכניסה שאנחנו הולכים לדבר עברית. וזה תמיד עומד, מימי המפלגה הקומוניסטית, אתה יודע, אני בוועידה האחרונה שהייתה בשנת 90, שהשתתפתי בה, עמדתי, קראתי את הנאום שלי בערבית. מישהו עלה לתרגם אותו, לא אהבתי את התרגום שלו, אז עליתי עוד פעם על הבמה, ואני תרגמתי לעצמי. אני קיימתי 4 ועידות בנצרת, ועידות גדולות, באחרונה השתתפו 1,000. בנושאים הכלכליים, במגזין מלקום, החלטתי ששמה בנצרת מדברים ערבית. כל אחד, לא רק ערבית, כל אחד מדבר בשפה שלו. ואז היו מאות ישראלים ששמו אוזניה, והיה תרגום סימולטני, זה עלה לי 9,000 שקל יותר, לדוגמה. يعني אפשר גם שהרוב שהשפה שלו שולטת יקבל אירועים וסוג של דיאלוג שכל אחד מדבר בשפה שלו. זה לא אסון. אמנם לא רצינו שבמת בלד תשלם את 9,000 שקל בשביל הלוקסוס הזה, אבל ברמה האינטלקטואלית, ברמה הערכית, ברמה הערכית ואפילו ברמה האופרטיבית אפשר לקיים את זה. עכשיו, איזה סוג שיתוף פעולה כן אנחנו רוצים? אני מדבר בתור בלד, כאילו שבלד מתויגת ואולי במידה רבה של צדק או אשמה. אנחנו תנועה, המפלגה של התנועה הלאומית הפלסטינית בתוך ישראל, לא נגיד יצאנו מכלינו או לא, יש לנו עוד הרבה דאגות אחרות לצאת ולחפש ולבנות לנו את אותם מודלים של שיתופי פעולה וגם של חברות. אני אומר לכם, יש מאות, עשרות לפחות של יהודים שהם מגדירים את עצמם בלד. מה? עשרות, מאות הצביעו, אבל יש עשרות, היו בין מייסדי בלד יהודים. היו הרבה יהודים, כמעט 50% בין מייסדי ברית שוויון, שהיא מרכיב עיקרי ביסודו של בלד, או ביסודה של בלד. ואם אתה מסתכל על כל פעם, על הרשימה של המועמדים לכנסת, יש יהודים, אמנם מתחילים ממספר 9-10. סימבולים. כן, אבל זה חשוב. בלד ראתה חשיבות גדולה בשהחברים היהודים והידידים והתומכים היהודים יהיו גם ברשימה. השיתוף פעולה שהיחידי מסוגו שיכול להתקיים לאורך הזמן ושיכול אכן לשנות את התודעה הוא אותו שיתוף פעולה שיצא מאותם שתי פרדיגמות קיימות או שני נרטיבים הקיימים וישאף לבנות נרטיב חדש משותף השואף לאיזשהו מרחב משותף. והנרטיב הזה צריך להתבסס קודם כל לא על הקבלה כאילו של הנרטיב הפלסטיני אלא על העובדות. לא יותר שיח של זכויות ומי היה פה קודם, ואם יש, אני מקווה אין פה הרבה או אין בכלל מישהו שאומר יש לנו זכות בגלל שהתורה או יש הבטחה אלוהית וכו'. אבל אתם יודעים שזה בסיס הקונסנזוס הישראלי, אלא על זה שהיה פה עקירה של העם, הריסה של תרבותו, נישול מאדמותו, הפיכתו לעם פליט, חלק עם פליט במולדתו, ושמבלי שההכרה הזו תבוא אחר כך
ניסיון לתקן את העוול ההיסטורי הזה. צדק, לא יהיה צדק אם לא יהיה תיקון של, יכולים לדבר על צדק חלוקתי, צדק, כל סוגי הצדק שמדברים עליהם היום, היום בטרמינולוגיה, בוא נגיד, של השיח הזכויות, במיוחד של עולם ה-Civil Society, ה-NGOs, כאן לא קיים, אפילו לשנייה לא עומד. קודם כל צריך להכיר בזה, ואחר כך לראות איך מתקנים את העוול ההיסטורי מבלי ליצור עוול חדש. תוך התעמתות עם תוצאות אותו עוול היסטורי. והיהודים שהגיעו לכאן והם תוצאה של אותו פרויקט קולוניאלי זכאים גם הם להגדרה עצמית, והגדרה העצמית הזו תקבל לגיטימציה לא אפריורי אלא כחלק מאותו תהליך של תיקון עוול היסטורי. אחרת, וזה סוג שיתופי הפעולה הראשון, כל פעם שיתוף הפעולה מהסוג הראשון מוביל לנקודה שהקורבן צריך להכיר רטרואקטיבית בעוול שנגרם לו, לתת לגיטימציה למה שקרה, הוא בעצמו צריך, והיום ומיד, לא כחלק מתהליך פשרה היסטורית שאומרת כן נגרם עוול, כן היה קולוניאליזם שעדיין נמשך וצריך להיפסק. זה השפה, לא רק כיבוש, ונתקעים בעניינים של הכיבוש, וכן גושי התנחלויות ולא גושי התנחלויות, וחלוקת המרחב ולא יודע מה. אלא ניסיון אמיתי, ככה שותפים צריכים לעבוד, לראות ולנתח ולהכיר ואחר כך לשאוף להגיע למקום חדש. במקום החדש הזה אין לי הרבה תסריטים. יש לי תסריט אחד שאני חושב, אני לא פה רוצה ללכת לניתוח פוליטי ושל, אני רואה את העובדות. אתם תראו אותם, חלק אולי ראו לפניי, חלק יראה את זה אחריי. אין חוץ מהקמת מדינה אחת דמוקרטית, מדינת כל אזרחיה, שיהיה בה יישום לקולקטיב היהודי, יישום הגדרה עצמית, מאוויים, שפה, תרבות, ולעם הערבי הפלסטיני. זה התוכנית של בלד עכשיו? זה לא תוכנית של בלד. אני אומר, אני קורא ששיתוף הפעולה הזה שאנחנו מדברים עליו, שצריך להיות genuine, צריך להיות ממש ממה שאמרתי, מנקודת ההכרה בעוול ההיסטורי והשאיפה לתקן אותו, יוביל לשם. לא יוביל לשתי מדינות לשני עמים. לא יוביל למדינה יהודית ודמוקרטית, אלא לשותפות, במקום לחלוקה של המרחב, לשותפות במרחב ולניסיון לייצר משהו משותף. עכשיו, השחורים והלבנים בדרום אפריקה, עם כל הקושי שהיה, עם כל ה... אי צדק שהיה, היום יש להם משהו משותף. יש את האזרחות, יש את האומה. אני מקווה שגם פעם יהיה משהו ברמה הזו של שותפות. זה לא, איננו אופציה היום כאן. يعني לא יכולים לפרק את הסכסוך ולבנות אותו מחדש כך שתיווצר כאן אומה חדשה. אבל כן שתהיה מדינה שוויונית, דמוקרטית, שהאזרחות בה היא הדבר המרכזי. מדינה שמכבדת את הרב תרבותיות שבה ומכבדת את זכויות האדם.
אולי זה נראה חלום. יש הרבה אינטלקטואלים, גם יהודים וגם ערבים ופלסטינים, שחושבים שזה המצב. אני חושב שזה המצב גם בגלל המציאות הפוליטית היומיומית, בגלל שמדינת ישראל נשלטת, דה פקטו נשלטת על ידי המתנחלים, בגלל כל תוכניות הבנייה וההפקעה פעם אולי, ואני ככה מסיים ועונה לסאבת אבו ראס, אם זה הפרוגרמה הפוליטית של בלד. הפרוגרמה הפוליטית של בלד הייתה ונשארה ישראל למדינת כל אזרחיה, והכרה במיעוט הערבי הפלסטיני כמיעוט לאומי עם זכויות למנהל עצמי, לא השתנה. ואנחנו לא משנים את זה למרות ומדינת פלסטין, כן, כי זה הפתרון של אוסלו. אני לא יכול כמפלגה בתוך מדינת ישראל להגיד לתנועה הלאומית הפלסטינית בצד השני, שעדיין מאמינה בפתרון של שתי מדינות, אתם חיים באשליה. הם חיים באשליה. אבל אני לא יכול להגיד להם, תשנו את התוכנית הפוליטית שלכם, את החלום לפלסטין עצמאית, שמאות אלפים שהידים שילמו בחיים שלהם בשביל שזה יהיה. אני יכול להגיד להם, עכשיו תרדו מזה. אבל אני מצד שני פוליטיקאי וגם מנהיג ציבור שרואה, ואני צריך להגיד את האמת, מה שאני רואה. האמת היא שהתיקון העוול ההיסטורי ו יצירת מרחב ששני העמים יכולים לחיות בו, עם מדינה אחת דמוקרטית, מדינת כל האזרחיה, הפרדת דת ממדינה, כיבוד השוני והזכויות הקולקטיביות, תרבותיות וכו', לכל אחד משתי הלאומים הקיימים, ושאיפה למשהו הרבה יותר משותף, אזרחות אמיצה במדינה כזו שכולם יאהבו לחיות בה. אנשי השמאל בגדול, ערבים ויהודים שכן דוגלים בשיתוף פעולה, אנחנו קורבנות לנרטיבים שלנו. שואה מול נקבה. עדיין אנחנו מדברים, וכנראה לא נעזוב את זה, תיקון העוול ההיסטורי. אנחנו מדבר על נרטיבים, נרטיב פלסטיני. אני לא אומר שצריך לשכוח את זה, אבל תסתכלו מה שהימין עושה. אנחנו מדברים על ההיסטוריה, והימין מדבר על המחר, עוד התנחלויות, תכנון קדימה. ובמקום שאנחנו כולנו נחשוב איך אנחנו כובשים את הלבבות של היהודים והערבים במדינה, האמת שאנחנו בצרה, צרה צרורה. אני חושב שצר לי מאוד שחברי באסל דיבר על העשרות או אפילו המאות שהיהודים ש מכירים ומצטרפים לבלד, הם אחרי הקמת בלד. כמה בלד כבר? 15 שנים או יותר מזה, 20 שנה. מדברים רק על עשרות או מאות. תראו מתי אנחנו הולכים לשנות את המשטר במדינה. אני חושב שצריך לחשוב בדרך אחרת. אני חושב שהגיע הזמן להתפכח. חברים, מה שהימין שם לב אליו, השמאל עדיין רחוק ממנו. מה שקרה מאז אוסלו היא שהימין שם לב שהערבים הם כוח אלקטורלי, כוח פוליטי לא מבוטל. הערבים אמנם לא מכריזים מלחמות, אבל הם כוח של שלום שיכול להשפיע. אוסלו, לא משנה מה אנחנו חושבים עליו היום, הסכם אוסלו לא יכול היה לעבור בלי חברי הכנסת הערבים. הנסיגה מעזה לא הייתה קורית בלי עזמי בשארה, שהיה חבר הכנסת, בלי חברי הכנסת הערבים. זה כוח פוליטי אדיר שהימין שם לב שצריך לבטל אותו, להדיר אותו, להרוג אותו. לכן ההסתה נגד חברי הכנסת הערבים, נגד המפלגות הערביות, זה דבר מדהים במדינה הזאת. כאילו אפילו הצליח, הימין הצליח לשכנע ציבור רחב מהציבור הערבי
שחברי הכנסת הערבים לא עושים כלום. הם כל הזמן לא דואגים לערבים, מדברים על פלסטין. אני באתי מארגון שקוראים לו יוזמות קרן אברהם, שבשנה שעברה ממש חקר את הפעילות של חברי הכנסת הערבים, והתגלה שדווקא חברי הכנסת הערבים עושים עבודה נפלאה לטובת הציבור הערבי. יותר מ-80% מהנאומים שלהם, הצעות החקיקה, השאלתות, הם בנושאים אזרחיים. אבל מה לעשות? לך תשכנע את האוכלוסייה הערבית שחברי הכנסת הערבים לא עובדים נכון. זה הימין. הימין מדיר ומצליח להדיר את האוכלוסייה הערבית. לכן אני צופה שנלך, אם לא יעשה משהו, שמספר המצביעים הערבים ילך ויקטן. ומה עשה השמאל? השמאל, תסתכלו, מפלגת עבודה, אפילו מרץ. מרץ משתפרת קצת לפי דעתי בכל הנושאים של האוכלוסייה הערבית, אבל בגדול אנחנו לא רואים שהשמאל מחבק את האוכלוסייה הערבית, או רואים בהם שותפים, כאילו שאם ערבים נדבקים לפעילות של השמאל, זה קצת מרחיק את היהודים. אני השתתפתי באיזה בריפינג לרבנים מניו יורק בזמן המלחמה, אני והרצוג, וזה היה באחד מבתי הכנסת בירושלים. הרצוג דיבר ראשון, הוא דיבר. באתורי, ואני אמרתי, אני לא מדבר, אני מסכים עם הרצוג. הוא נגד המלחמה, שהמדינה לא נותנת אופק, שהממשלה לא מציעה אופק מדיני, וכו' וכו'. אמרתי להם, הבעיה שהאיש הזה לא מוכן לצאת החוץ להגיד אותם דברים to the public. מדבר על זה. חשוב מאוד תרבות העדר הזאת, כולנו עם המלחמה הזאת. זה שנחשב כאילו מרכז, או בפוטנציה, הוא מדבר עכשיו כאילו שהמפה הפוליטית הולכת להשתנות בישראל. הרצוג, מנהיג מפלגת העבודה. אבל אנחנו הערבים גם כן, אני רוצה להגיד שאנחנו תורמים לשיח הזה. למה? מה אנחנו עושים לשיתוף פעולה יהודי ערבי? כמה אנחנו עושים? איפה המפלגות? למה אין מפלגה יהודית ערבית אמיתית? למה? דווקא איפה שנכשלו המפלגות, החברה האזרחית הצליחה to some extent. אני רואה שיש פעילות ברמת החברה האזרחית, בארגונים שכן מצליחים. הם לא הפקיעו את השערים, אי אפשר לראות עם בישראל כולו ממש אחרי השיח הזה של חברה משותפת ועתיד משותף, אבל אני חושב שהאוכלוסייה הערבית יכולה לעשות יותר. יכולה לעשות יותר. אני אומר את הדברים האלה כי אני רוצה להתחיל בעצמי. אני חייב לנסות להגיע לרבדים חדשים בחברה הישראלית. אתם אנשים, אתם יודעים מה, אני יודע 10-15 חברים יהודים שראיתי במאבקים פה ושם. אנחנו לא מדברים עם הרוב של עם ישראל, עם היהודים כאן. מישהו מגיע לעיירות הפיתוח? מי מדבר עם עיירות הפיתוח מאיתנו? יהודים וערבים. אנחנו לא מדברים עם הרוסים, אנחנו מדברים עם קבוצות בחברה הישראלית. איך נגיע ל-61 חברי כנסת? איך נעשה מאבק שננצח בו מאבק ציבורי? אנחנו מתחילים כשמדובר על מאבקים שכן אפשר להוביל אותם והם נכונים, תמיד אני מחפש את ההבדל ביני לבינך. מחאה חברתית, הערבים, הנושא הזה לא בדיוק דיבר אליי, למה לי להצטרף? אוקיי? אני חושב שצריך במאבקים ציבוריים, מאבקים יהודים ערבים משותפים, צריך לחפש את המטרה מהמאבק, ואיך אני יכול כאזרח אני יכול להרוויח ממנו. אני יש לי את הביקורת גם על אנשי השמאל, על השותפים היהודים שלי, שלא ססים לפעמים לעניינים המרכזיים של החברה הערבית. שימו לב, כמה אנחנו היום, מישהו יהודי מרים צעקה לכל מה שהולך בהר הבית, זה עניין של מוסלמים, קצת נוצרים וזהו. כאשר זה יכול להביא תבערה שיכולה לפגוע בכולנו. כמה אנחנו הולכים ומדברים על הנושא של קרקע? הלו, בעיות שלנו מתחילות כערבים, מתחילות מנושא הקרקע.
קרקע ותכנון זה ערבים יטפלו בזה. ואני אביא דוגמה הפוכה לראות שאפשר אחרת גם כן. אוקיי? צריך ללכת על כל הקופה בכל הנושאים הכי כאובים לאוכלוסייה הערבית. אני חושב שהמאבק שלי היום הוא על שוויון. על שוויון בתוך מדינת ישראל 1967. זה הדבר הראשון. אני אבק למען עמי, לזכות הגדרה עצמית לעם שלי. ואני חושב טעות מרה היא היום להתחיל לתווכח על מדינה אחת, שתי מדינות. מדינת ישראל לא סובלת 16% מתושביה כערבים. היא תסבול 50%? זאת תהיה מדינת אפרטהייד. שני העמים חייבים לעבור תהליך לקבל ביטוי לזכות הגדרה עצמית, ביטוי לאומי. הפלסטינים מתים לזה, וגם היהודים. אני לא אתנגד למדינה אחת, עוד שתי דורות, שני דורות, שלוש דורות. וואלה, אם תהיה בהסכמה, אני כגיאוגרף פוליטי, אני יודע שהמרחב הזה הוא מאוד קשה לשתי מדינות. אבל בכל זאת, יש כל כך, יש פחד. והפחד כאן הוא סיפור, בסל. פחד, שיח של פחד בקרב היהודים. אתם יודעים מה עכשיו, גם בקרב הערבים. שיח של פחד שכל כך חזק ופוליטיקה של הפחדה. אלא מה עושה ליברמן? שכולם הולכים אחריו. הנה ערבים, רוצים להרוג אותנו. ותמיד, תמיד הפחד נהיה כוח שמחזק ומלכד, centripetal force, והאנימי, האויב חייב להיות שם. אם לא איראן אז חיזבאללה, אם לא חיזבאללה חמאס. אין אף אחד, אבו מאזן. אפילו אבו מאזן הוא אויב. ולכן מסכן העם הזה, צריך לדעת איך לדבר אותו, לא להפחיד אותו יותר, אלא צריך לדבר אותו כיהודים וערבים כשותפים. אחרי שאמרתי כל הדברים האלה, אני חושב שיש תקווה. התקווה תבוא כאשר אנחנו נדע ש כשנאבקים ביחד יש סיכוי לעשות משהו. לא מאבק ערבי לחוד, ולא מאבק יהודי לחוד, ערבי, יהודי, יהודי ערבי, על נושאים שהם אזרחיים. תראו מה שקרה בתוכנית ברובר. אני שמח שאני הייתי מהראשונים ממש שהובלתי בין המובילים למאבק הזה בנגב. המאבק הזה מהיום הראשון היה מאבק יהודי ערבי, ערבי יהודי. לא היה אפשר ואי אפשר לתאר את המאבק הזה בלי העבודה הנפלאה של הרב אריק אשרמן, בלי גדי אלגזי, בלי חיה נוח, ואני יכול לתת עוד עשרות שמות של יהודים שהיו שם, בלי ערבים, בלי חברה אזרחית, בלי המפלגות. איך קרה שמפלגת העבודה ומרץ הצביעו נגד חקיקת החוק בכנסת באמת? זה עבודה טובה מאוד של חברי הכנסת הערבים וחברי הכנסת האחרים, כי היה אפשר לשכנע. הסיפור של ברבר לא נגמר, אבל החקיקה נעצרה, המדינה מבולבלת, לא יודעת מה לעשות. אני מביא את הדוגמה הזאת להגיד יש תקווה. יש תקווה שבמאבק משותף, אבל אני רוצה להציע לכולנו, בואו נסתכל על העתיד ופחות על העבר. לא שנגיד לא הייתה נקבה, לא שנגיד שלא היו הפקעת קרקעות, אבל אנחנו, תסלחו לי על הביטוי, אנחנו מעוננים, אנחנו קורבנות לשיח ההיסטורי הזה. בואו נסתכל קדימה. אני רוצה לדעת איך הילדים שלי וילדים שלכם יכולים לגדול מחר, באיזה חברה יגדלו. וכשיש צורך לחזור לנקבה, כן, אני אלי גם כן, אמא שלי יש לה כמה דונמים בקיבוץ זיקים, ואני באמת לא רוצה לוותר על זה. אני מעלה את זה, את זה עכשיו? לא. יבוא יום ואני אעלה את זה. היום אני רוצה לדעת שיש בית ספר לכל ילד בדואי, יש מים לכל ילד בדואי. אני רוצה לדעת שרשויות מקומיות ערביות מקבלות תקציבים. אני רוצה לדבר על פיתוח כלכלי וכל הדברים האלה. אני חושב שאין דרך אחרת אלא למאבק יהודי ערבי משותף. וצר לי, אני חושב שבגלל שחברי באסל יושב כאן, ואני מאוד מאוד מעריך את באסל, אנחנו חברים טובים, אני חושב שהגיע הזמן שגם המפלגות הערביות
يعني يراجعوا ما زي يراجعوا יעשו חושבים, יעשו חושבים על דרכי המאבק במדינת ישראל, על דרכי המאבק. חברים, אולי יגיע הזמן לחשוב אחרת. הדרך המסורתית הזול של מאבק, כל הזמן אתם שומעים בלד יש להם רעיונות, מדינה אחד ויפה, אולי דרכי המאבק הם צריכים להיות שונים. ואם באסל אתה מציע שאולי יבוא ולא נלך לכנסת, אנא ממך תציע אלטרנטיבה. אני רוצה דווקא להתחיל מלהקריא סיפור קצר של ג'ובראן חליל ג'ובראן, כי אני חושבת שהוא מתאר מאוד טוב את התהליך שאני עברתי כמי שגדלה בבית יהודי ציוני, ועשיתי את הבחירה בסופו של דבר לחיות ולפעול בתוך שותפות יהודית פלסטינית. זה נקרא משוגע, המשוגע. אתם שואלים אותי איך נעשיתי משוגע, זה קרה כך. יום אחד זמן רב לפני הולדת אלים רבים, התעוררתי משנה עמוקה וגיליתי כי כל מסכותיי נגנבו. שבע מסכות שהצבתי ונסעתי בשבע חיים, ואני התרוצצתי חסר מסכה ברחובות האומים וצעקתי גנבים, גנבים, גנבים ארורים. גברים ונשים צחקו לי וכמה מהם נמלטו לבתיהם בפחדה ממני. כאשר הגעתי לכיכר השוק, צעק לפתע צעיר מגג הבית, הוא משוגע. הרמתי את מבטי כדי להביט בו. השמש נשקה את פניי הרומים בפעם הראשונה, ונשמתי הוצתה באהבה לשמש, ולא רציתי עוד במסכותיי. כאחוז טירוף צעקתי, יבורכו, יבורכו הגנבים שגנבו את מסכותיי. כך נעשיתי משוגע. בשיגוני מצאתי את החירות ואת הביטחון, את חירות הבדידות ואת הביטחון שלא להיות מובן, כי אלו המבינים אותנו משעבדים משהו משלנו. אבל אל לי להיות גאה בביטחוני, אפילו הגנב בכלא בטוח מגנב אחר. אני מגיעה מארגון שעיצב אותי פוליטית במידה מאוד מאוד גדולה. אני מגיעה מארגון ש... מה שהוא עושה זה מחנך בני נוער וצעירים להיות פעילים למען שינוי חברתי, מתוך שהיא תפיסה של תודעה של חברה דו-לאומית. הרבה מהבוגרים שלנו, אני רואה אותם פה בקהל הזה, ואני חושבת שהשאלה הזאת של שותפות היא שאלה קריטית והכרחית, שגם מי שפעיל בתוך מסגרות דו-לאומיות נדרש לשאול אותה כל הזמן. במובן הזה התשובה שלי ללמה שותפות היא כנראה ידועה מראש, או ברור שאני מחזק את התפיסה של שותפות, ולא, לא שיתוף פעולה. אני חושבת ששותפות היא משהו שהולך כנגד כל החינוך שלנו וכל הניסיון בחברה הזאת להפריד, לייצר יחסים שבהם הצד היהודי יכול וממשיך להתעלם מפלסטינים. זה מאתגר יחסים של אדון ועבד ומנסה לייצר יחסים של שוויון. מנסה לקדם איזשהו מאבק שהוא מאבק משותף, שבמובן הזה מאתגר את המנגנונים הכי בסיסיים בחברה הזאת. המאבק הזה מחייב אותנו, השותפות הזאת מחייבת אותנו כיהודים, קודם כל איזושהי הכרה ולקיחת אחריות על ההיסטוריה של העוול שנעשה פה ושל הנישול שהיה ונעשה פה. אני מאמינה שבלי מאבק משותף או ללא שותפות, אנחנו לא נוכל לייצר פה איזשהו פתרון צודק במקום הזה. כי בלעדיו אנחנו לא נוכל להבין את הצרכים של הצד השני, את הזכויות, את המאוויים, ואולטימטיבית לייצר איזשהו פתרון שלוקח בחשבון את הצרכים של כל אחד מהצדדים. אני חושבת, דווקא אם אני אמשיך ככה עם הדוגמה של פראוור, אבל לא רק, שבהרבה מאוד מאבקים, סביב הרבה מאוד סוגיות פוליטיות, עולה השאלה של שותפות, בין אם היא שותפות יהודית-פלסטינית, או שותפות של מאבקים בין מזרחים ואשכנזים. והשאלה הזאת היא שאלה קריטית, ואני חושבת שהרבה פעמים היא עולה סביב סוגיות של נורמליזציה, או סוגיות שהצד המדכא, בין אם הוא אשכנזי או בין הוא יהודי, בהקשר הזה, משתלט על המאבק, מנסה להכתיב את הכללים שלו. וזה שאלות קריטיות, ואני חושבת שדווקא במאבק של פראוור, אני חושבת שכמי שהייתה פה פעילה, ואני חושבת שבמעגלים של הפעילים של יפו זה עלתה כשאלה מאוד מאוד רלוונטית. האם הפלסטינים חושבים שזה מאבק שצריך להיות משותף יחד עם הפעילים היהודים? עכשיו, אני חושבת שבמידה רבה, זאת אומרת, צריכה להיות
תמיד צריכה להיות אופציה למאבק נפרד, תמיד צריכה להיות אופציה לגיטימית, וכמובן שהמדוכה תמיד צריך להחליט במאבקים שהוא מנהל, אם הוא רוצה או לא רוצה את הצד המדכא כשותף שלו. יחד עם זאת, אני חושבת שהרבה פעמים הדיונים האלה מפספסים שאלות קריטיות, והשאלות האלה הן שאלות של איזה מאבק משותף אני רוצה ליצור, מה התנאים של השותפות הזאת, מי השותף שאני רוצה לראות לצידי במאבק הזה. כי אני חושבת שהדברים הם לא חד ערכיים במובן הזה, הם בטוח לא שטוחים. ואני חושבת שיש חשיבות מאוד גדולה בתוך המאבקים המשותפים להמשיך ולהגדיר באיזה תנאים השותפות נעשית, וכמובן איזה שותף אני רוצה או רוצה. אני חושבת, ומתוך הניסיון כנראה מועט שלי ביחס לחבריי לשולחן זה, שיש תנאים מאוד בסיסיים ומאוד קריטיים כדי לקיים שותפות דו-לאומית. והתנאי הראשון, והחשוב מכל, לא יודעת אם החשוב מכל, אבל הם כולם מאוד חשובים, זה ששתי הקבוצות שנאבקות ביחד יכולות כל אחת לשמור על הזהות שלהן. ובמובן הזה אנחנו לא מייצרים שותפות דווקא שמתיחה או מייצרת זהות אחת, אלא אנחנו נאבקים מתוך תפיסה שאנחנו שתי זהויות לאומיות או אתניות, יותר משתי זהויות, אבל לפחות שתי קבוצות שנאבקות יחד מתוך שמירה על הזהות כל אחת של השנייה. במובן הזה אני לא חושבת שהשותפים הפלסטינים שלי רוצים לראות בי, סליחה על הבוטות, אבל יהודיה רופסת. הם רוצים לראות אותי כמישהי שעומדת על הזהות שלה, כמו שאני רוצה שותפים הפלסטינים שלי יהיו שותפים חזקים או חזקות. אני חושבת שעיקרון נוסף שחשוב, או תנאי נוסף שחשוב בשביל לייצר שותפות, כמו שצריך, נקרא לזה, זה אמון. ואמון נבנה בתוך תהליך, גם של דיאלוג פוליטי שמתקיים, שתכף אני אתייחס לזה, אבל גם מתוך מאבק משותף, מתוך זה שאנחנו עומדים אחד לצד השני, אחד לצד השנייה, במאבקים, אל מול נישול, אל מול דיכוי, ונאבקים יחד, נאבקות יחד בדרך כלל, שזה גם עניין. ואני חושבת ששותפות בונה לא יכולה להיבנות ללא דיאלוג פוליטי. ואני חושבת שזה תנאי קריטי. אני חושבת שהשותפות היא לא משהו שאנחנו מקבלים על עצמנו ואז רואים בה כאיזה מין חתונה קתולית נצחית שלא שמים עליה סימן שאלה. השאלות הן שאלות קריטיות. ואנחנו חייבים להמשיך וחייבות להמשיך לשאול את השאלות האלה. אני מגיעה מתנועה שקיימת 30 שנה, והשאלות האלה כל הזמן נשאלו ונשאלות, גם באופן תיאורטי, אבל גם באופן מאוד מאוד קונקרטי. זאת אומרת, האם שותפות, למה שותפות, באיזה תנאים שותפות, אבל גם במקרים מאוד קונקרטיים, יש את צעדת השיבה. אנחנו הולכים אליה במשותף או לא הולכים אליה במשותף? זה שאלות שהן קריטיות והן טעונות, והן מייצרות קושי כפעילים, כי אנחנו חושבים, אנחנו מעבר לזה. אנחנו לא צריכים לדון בשאלות האלה, אבל למעשה אני חושבת שהשאלות האלה הן יומיומיות, הן משמעותיות מאוד. אני חושבת שתנאי נוסף אבל בהקשר הזה לבניית שותפות, וכמו שאמרתי קודם, העמידה המשותפת והמאבק המשותף, ומתוך איזושהי הבנה אבל גם שהמקום שלי והתפקיד שלי גם כיהודיה בתוך השותפות הזאת, וההבנה של יחסי כוח, אני חושבת שגם ההבנה שלי כשאני מגיעה לצורך העניין למאבק באל רכיב, מתי אני שותקת, ומתי אני מדברת, מתי אני מקשיבה, אבל ההבנה קודם כל שמי שמוביל את המאבק הוא מי שנפגע מהעוול או מהדיכוי, ואני יכולה לתמוך או להיות שם ולחזק. אבל אני חושבת שיש עוד עניין שהוא קריטי בבניית שותפות, וזה מתחבר באופן ישיר לעובדה שאנחנו מגיעים כשתי קבוצות לתוך השותפות הזאת. והיא העובדה שמבחינתי בראש ובראשונה התפקיד שלי או האחריות שלי היא מול הקהילה שלי, היא מול החברה שאני מגיעה ממנה. המאבק המשותף לא הופך אותי כיהודיה לפלסטינית. היו רגעים של בלבול, אני מודה. אני יכולה לדבר אתכם על עשור אחורנית, מאבק בשטחים והמחשבה שהתחושות של הניכור והחוסר הזדהות עם החברה שאני מגיעה ממנה, אבל בסופו של דבר ההבנה המאוד מאוד ברורה והמאוד בסיסית של החברה היהודית הישראלית אני שייכת, וממנה אני מגיעה, ולכן גם כל כך קשה לי איתה, ולכן האחריות שלי היא קודם כל לשנות אותה, וזה מה שאני מביאה לתוך השותפות.
ובמובן הזה, זה התפקיד שלי, הרבה לפני דברים אחרים. התפקיד שלי הוא להגיע לכל אותם מקומות שלא כל כך נעים לפעמים להגיע אליהם, כי לא יקבלו אותי עם זרי פרחים ויזרקו עליי אורז, ממרת הציונות. אבל אנחנו צריכים להגיע לשם, ואנחנו צריכים לעשות שם את העבודה, שהיא עבודה משמעותית וקשה, ומבחינתי זה מה שבגדול עושים בסדק הראות, הניסיון המתמשך כל הזמן להגיע לעוד ועוד קהילות של יהודים ושל פלסטינים, לבנות תודעה ביקורתית, לבנות תודעה של תודעה דו-לאומית מובן הזה. אבל זה מבחינתי גם מה שאני ממשיכה לעשות היום בבית ספר שאני עובדת בו, ואני חושבת שזה האחריות שלנו. ואני חושבת שבמובן הזה, אם אני מתחברת לשאלה של מאבק משותף, כן או לא, שותפות כן או לא, אני חושבת ששותפות צריכה לאפשר לנו גם מרחבים של עשייה שהיא נפרדת, עשייה שהיא לצורך העניין בהקשר היהודי-פלסטיני חד-לאומית, כי יש מקרים שזה מה שצריך לעשות, כי יש מקרים שבהם אני צריכה לעמוד מול הקהילה שלי, והשותפה הפלסטינית שלי צריכה לעמוד מול הקהילה שלה ולעשות שם את העבודה. אבל העבודה עדיין תעשה מתוך איזושהי תפיסה שאנחנו חותרות לאותה מטרה, אנחנו חותרות לאותו חזון, וזה מאוד מאוד קריטי בעיניי. ואני אסיים ככה עם השאלה שנשאלה פה על מה הסיכויים למאבק משותף. אז חשבתי על השאלה הזאת הבית ואמרתי, בסדר, אנחנו לא מיינסטרים בטוח, אבל יש מאבקים משותפים, ויש התארגנויות, ויש שותפויות שנבנות ושקיימות. והשאלה הקריטית בעיניי פה היא איך אנחנו מביאים עוד אנשים למעגלים האלה, ואיך אנחנו מרחיבים אותם אל מול זה שכל המערכת פועלת כנגד זה. ניסיתי לדמיין ככה בזמן שדיברתם, ותודה על הדברים שאמרתם, כל מיני סיטואציות מחיי היום-יום שלי, על זה שאל מול קיבוצניקים הם רואים אותי בתור שחור, וכשאני מגיע לכפר פלסטיני אז רואים אותי בתור לבן, ואל מול הפועלים שלי בעבודה אז אני לבן, ואל מול המערכת שבה אני עובד אני שחור, וככה זה חלחל לי. ואני חשבתי על זה גם לפני זה, שיש את העניין, אי אפשר להפריד את העניין הכלכלי מהעניין הלאומי בנושא של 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 שוויון. ואם אנחנו רוצים לחתור לשוויון, וזה מה שאני רוצה לחתור אליו, אז צריך לחתור גם לשוויון כלכלי בין אנשים, לשלוט יותר באמצעי הייצור, שוויון באפשרויות הקידום וכולי. ואני אשאל את באסל שתי שאלות. שאלה ראשונה זה בנוגע למה שאמרת על נושא שתי המדינות והתמיכה באוסלו בקרב, בוא נאמר, התנועה הפלסטינית בגדה ובעזה. ואני תוהה האם יש אפשרות בתור הדברים שהצגת, ואתה מכיר אותי כבר ואתה יודע שאני תומך מאוד ברעיון הזה של מרחב דו-לאומי משותף, האם בתור מנהיג פלסטיני יש לך גישה או רצון לייצר שיח פלסטיני בנושא הזה של מרחב משותף יחד עם אותם אלה שעדיין, כפי שאתה מגדיר אותם ובצדק, הוזים את הזיית שתי המדינות. אז זו שאלה אחת שאני אשמח להתייחס. והשאלה השנייה זה בנוגע לבלד. אני, אחת הסיבות שהצבעתי לבלד בבחירות האחרונות, זה היה בגלל שהווייב שקיבלתי ממי שהכרתי דרכה את בלד, זה שבלד היא יותר תומכת בכיוון הזה של רעיון של מדינה אחת, אבל לא הציג, זאת לא הייתה העמדה הרשמית של בלד בבחירות. ואני חושב שבעיניי לפחות הגיע הזמן שיהיה מישהו שיישא את הלפיד קדימה ויגיד זה מה שאנחנו רוצים, ואם כבר זה מה שאנחנו רוצים ואנחנו רוצים מרחב משותף ודו-לאומי, אז למה לא להפוך את בלד למקום של מרחב משותף ודו-לאומי, כדי שהוא יוכל לקלוט אליו, ובאמת אם דיברת טאבט על להרגיע את היהודים, אז
ברגע שיהודים יראו שיש אופציה דו-לאומית עתידית שבה אחד מקבל את השני במסגרת של שוויון עתידי של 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 מה מהים לירדן בוודאי תשמע אני אגיד לך אתמול אני הייתי בעצרת לזכר של רבין ואני עמדתי עם דגל דו-לאומי וקיבלתי הרבה מאוד הערות מכל מיני אנשים שהם נחשבים שמאל שכאילו זה צרם להם בעיניים, מה זה אתה מזהם לנו את דגל ישראל, הרי, ודגל פלסטין אחד שהיה שם זה גם זכה היום לאיזה כותרת באיזה עיתון רוטר, אז כאילו מדברים אבל עדיין הם שם הצדיקו את צהל בתור הצבא המוסרי ביותר בעולם ועל הרוב היהודי כמה שהוא חשוב, אז העניין הוא שאני חושב ש אם אנחנו מדברים על מרחב דו-לאומי, ואני מאוד מקבל את זה ורוצה בזה, אז צריך להוביל את הלפיד ולהתחיל לקיים מציאות כזאת, כדי שאחרים יראו שדבר כזה אפשרי ויצטרפו. אני רציתי לומר בגדול שני דברים. אחד, אני ממש רוצה לדחות מכל וכל את הגישה הבסיסית של פחות או יותר כל הדוברים, שמתבססת על הזהות הלאומית הפלסטינית או העברית או היהודית, אם ברצון ליצור כזו שהיא משותפת או אם ברצון לכבד ולחזק את שתי הזהויות כבסיס לשותפות. אני חושב שלא רק שאנחנו צריכים להיות יהודים או פלסטינים רופסים, אלא שזה משהו שצריך לדחות אותו, למחוק אותו, להיאבק בו, הוא לא דרך אפילו לא לשחרור פלסטיני של ממש, הוא בטח לא דרך נאותה ומוצלחת לדעתי בסיס לשיתוף פעולה. הזהויות שרצוי וראוי שנחזק הן על הבסיס המעמדי, המקומי, ולא על הבסיס האזרחני. אני לא אחד מהנועמים, אז אני לא אעשה עכשיו על זה נאום ארוך, אבל תשמעו, זה ממש לא הכיוון. ואם נסתכל על הדוגמה של דרום אפריקה, שכן הצליחה, השחורים בדרום אפריקה הצליחו להגיע למצב של שוויון אזרחי, של בחירות דמוקרטיות, שוויון בפני החוק, היעדר האפליה הפורמלית במדינה, ובכל זאת, וגם הזהות של האזרחות והאומה והלאום הדרום אפריקני, ודרום אפריקה היא מדינה שנשלטת על ידי הלבנים, הם לא יושבים ברשות הממשלה, אבל האדמה שלהם, התעשייה שלהם, גם קפיטליסטים מקומיים, גם זרים, ועכשיו במקום שאנשים חיים בבנטוסטנים, אז הם עובדים בתור או פועלים שיורים עליהם במכרות, או משרתים בשכר ולא עבדים וכולי, וההזדמנות להפוך את הפרויקט השחרורי למשהו שהוא יותר עמוק, אני לא אגיד שהיא עבדה, אבל היא בוודאי פוספסה. ודבר נוסף שאני רוצה לומר מתייחס לעניין ההישגים באמצעות רפורמה. זה בקשר למה שאמר ת'אבת. אני חושב שאם נתמקד, אני חושב שיש מידה רבה של סתירה בין התמקדות לשפר את המצב הקיים, למצוא את הדרכים להסתדר ולהחזיק מעמד, ואפילו במובן הסומוד במערכת כמו שהיא כיום, לנסות לחפש את הדרכים לאתגר אותה. ובהקשר הזה דווקא דברים שהם יכולים להיות יותר מסוכנים, חתרניים, אני לא מכוון במובן הפצצות או התנגדות חמושה או משהו כזה, אבל בחישה פלסטינית בתוך עניינים שהם בתוך החברה העברית היהודית, מה שהוזכר בעיירות הפיתוח, לא ללכת לעיירות הפיתוח בשביל דווקא לשכנע את תושביהן להכיר בחשיבות הנכבה וכולי, מה שהוא מאוד חשוב, אלא דווקא למצוא את הדרכים להנהיג מאבקים שהם עבריים, לא שכל אחד אחריותו היא לשנות את החברה של עצמו ולהביא אותה למקום שמאפשר את השותפות.
אחריתנו לדעתי לחצות את הקווים האלה של הזהות הלאומית, ולעשות את האסור, את הטבו, ללכת למקום שלא מותר לך, שהוא לא לגיטימי, בשני הכיוונים, ולהיות המנהיג הזר של ההתנגדות המקומית. המאבק לפראוור, אמרת שהוא היה המאבק משותף, ואני כאחד מהאנשים שנאבקו לא הרגשתי את זה. זאת אומרת, כשנסעתי לנגב להפגנה, היו איתנו 50 יהודים ו-1,000 ערבים, זה לא מאבק משותף. עוד פעם, בבאסל דיבר על שוויון, לא דיבר על הצטרפות בשוליים שבאים, והנה יש גם יהודים בהפגנה. בהפגנה, לא בהפגנה בחיפה, אפילו לא ראיתי יהודי אחד, ויכול להיות שהיו שם עוד 50, אבל היינו 1,000 אנשים, וזה היה מאוד שולי. אז אני גם חושב שהמאבק היה בטח ארוך, אבל המאבק האמיתי התחיל עם ימי הכעס הערביים, הים אל-רדב. התחיל כשבאמת אנשים יצאו לרחובות וסגרו רחובות ופתאום שמעו אותם, ופתאום התקשורת התעסקה, ופתאום, למרות שהחוק עבר בקריאה ראשונה, פתאום יש אנשים שהתנגדו לו. אז אני לא הרגשתי שהמאבק היה משותף. אני אשמח לשמוע ממך, כי אני יודע שכן היית בנגב, אבל זאת ההרגשה שלי. דבר שני, אמרת שבוא נסתכל על העתיד ונשים לרגע בצד את השיח ההיסטורי. ולדעתי זה ממש רחוק מהמציאות, מאיך שפותרים דברים. אם נסתכל לדוגמה, ויכול שההשוואה לא במקום, אבל לדעתי בשיח הזה היא במקום, אם נשווה את זה לעניין השואה, היום יהודים הצליחו לצאת מעניין השואה רק בגלל ההכרה הגרמנית בשואה. זאת אומרת, הפיצויים שהם מקבלים, התמיכה שהם מקבלים מאירופה, התמיכה שהם מקבלים מהעולם, הלגיטימציה בכלל להקים את מדינת ישראל, היא הגיעה מההכרה בעוול שנגרם. ואם לא יהיה הכרה ישראלית בעוול שנגרם בנקבה, זה הצעד הראשון. אם לא יהיה, אז לא יהיה פה פתרון אמיתי. רק ברגע שיהודים יכירו במה שהם עשו, הם יתחילו לחשוב על איך אנחנו מתקנים את זה. אם הם לא מכירים, למה שיתקנו משהו שהם אפילו לא מוכנים להכיר בו? אז אני רואה שהשיח ההיסטורי מאוד חשוב במאבק, ואתה הצגת אותו כמשהו אולי חשוב, אבל לא הכי חשוב, אז אני אשמח לשמוע גם מה דעתך לגבי זה. אני רוצה לדעת מה כל אחד מתכוון כשהוא אומר שמאל, כי שמתי לב שתאבת מתייחס לעבודה ולמרץ בתור כוחות שהם איכשהו שמאליים, אפילו אמרת שמרץ משתפנים, למרות שהם אפילו לא רק לא השתפרו, הם די נסגו לאחורה, כי במלחמה הזאת הם אפילו הם לא התנגדו למלחמה האחרונה, לטבח האחרון שהיה בעזה. למרות שב-2009 הם עוד איכשהו התנגדו לעמוד ענן. אני גם לא חושב שזה שהחברי כנסת הערבים בזמנו תמכו באוסלו, זאת נקודה לזכותם, אני חושב שזאת נקודה לרעתם. כי הסכם אוסלו לדעתי היה הסכם די קולוניאליסטי, שבסך הכל הגיע לחלק את הכיבוש מחדש, ובמקום שליטה ישירה בכל הגדה המערבית, אז המציאו משהו שקראו לו הרשות הפלסטינית, והוא עושה את העבודה של ישראל בשטחי A. זה ככה אני מסתכל על זה. בסופו של דבר, אני רק רוצה להגיד, אני חושב שזה פחות קריטי, כן מדינה אחת, לא מדינה אחת, שתי מדינות, לא שתי מדינות. אני חושב שהדרך היא יותר חשובה מהתוצאה. וכדי שפלסטינים יוכלו לגייס כמה שיותר את ההמונים היהודיים למאבק שלהם, הם קודם כל צריכים לדעת שהתמיכה של ההמונים היהודיים בהנהגה הציונית במדינת ישראל נשענת על הפחד הקיומי שלהם, שהמערכת שבנויה כאן זורעת בהם מגיל אפס ופחות, מהגן חובה, מהבית ספר, זה הכל, יש פרופגנדה ציונית מאוד מאוד ברורה, שרוצה שהמזרח היהודי הממוצע ידע שהוא תמיד נמצא בסכנה קיומית, בגלל שהפלסטינים והערבים רוצים להרוג אותו, וזה גורם לו להיאחז בנקרא לזה, בגלל שאני גם מתנועה סוציאליסטית, אז אני נקרא לזה המעמד השליט היהודי. וכל עוד, כדי שנמשוך את ה... כדי שהפלסטינים ימשכו את היהודים למאבק שלהם, היהודים צריכים גם להבין, צריך לנסות להסביר ליהודים שזה גם לטובתם, להילחם למען שוויון
בין יהודים לערבים, מסיום הכיבוש, ובכלל לתמוך במאבק הפלסטיני. זה שיהודים הולכים לתמוך במאבק פראוור ולהילחם, להיאבק נגד הפינוי של הבדואים בנגב, מי שנדפק מהיוזמה של פראוור הם בוודאי קודם כל הבדואים והציבור הערבי, אבל גם הציבור היהודי, כי צעד כזה או כמו צעד אחר, כמו הרחבת ההתנחלויות, זה משהו שתורם להעמקת השסע הלאומי בין היהודים ובין הערבים, וזה גם בא לרעת היהודים. היהודים הם איכשהו לא כמו הפלסטינים, אבל הם גם קורבן של התנועה הציונית ששמה אותם באמצע מעגל הדמים הזה. הם לא חיים במקום שבו פתוח ליהודי לחיות בו, כי יש כל כמה שנים מלחמה. ולדעתי זה צעד אחד בכיוון, אם אנחנו רוצים לבנות מעגל משותף, לדעת של לעובדים היהודים ולעובדים הערבים יש אינטרס משותף להתנגד לתנועה הקולוניאליסטית הציונית. חייב להתייחסות קטנה למה שאמר ת'אבת, ואני חושב ממש הצגת הדברים שלו היא מה שהתכוונתי לאותה קטגוריה של שיתוף פעולה ששלטה ועדיין שולטת, ושלא הביאה אותנו מבחינת יחסי כוחות, מבחינת ה-power relation, זה לא יחסי כוחות, זה יחסי הכוח אולי. לא רק שהיא מחזירה אותם, אלא גם הגדילה אותם, לטובת השליט, לטובת הרוב, לטובת המדכא. עכשיו, ואני אומר את זה ואני מתוודא, שכל העבודה, גם הפוליטית, גם החברתית, גם המקצועית שלי, הייתה שזורה, רצופה בשיתופי פעולה. לא, אל תחשבו שאתם עומדים يعني, מול מישהו אני לא יודע, לאומני מסתגר ששונא יהודים, או לא ככה מצב. החיים הם יותר חזקים מאיתנו, וגם מתוך אמונה שבמאבקים מסוימים השיתוף פעולה, אפילו הרגעי, אפילו האינטרסנטי, אפילו שכל אחד בא עם האג'נדה שלו, תורם. ולכן בברבר אכן אני עושים, צריך לדעת שכן, ארגונים, הרבה ארגונים ישראלים, יהודים, תמכו ועשו ועבדו יום ולילה בעניין. אמנם ברחובות ההפגנות ומה שבאמת הביא את העניין לקדמת השיח הציבורי וסדר היום הציבורי, בהפגנות האלה שהצעירים הערבים הובילו והמפלגות הערביות, לא הייתה השתתפות יהודית רבה. אבל שוב פעם, תראה, אנחנו יכולים את השפה הזו אפילו שהשתמש בה ת'אבת, חשבתי שעברה לה מהעולם. ואני, אתם יודעים מה? אני לא אחראי פעם אחד ולתמיד, ת'אבת, ריבונו של עולם. אני בתור קורבן לא אחראי ולא לוקח על עצמי לחנך את המדכי. לא תפקידי לרפא את היהודים מהפחדים שלהם. אתה יודע למה? כי אין יותר מזה שמיעוט לאומי ש נושל, דוקה, תחת ממשל צבאי, אולי סוגי אפליה שרק המוח הציוני יכל להמציא. ומה עשינו בשביל להפחיד את היהודים במשך 67 שנים? יש מחקרים רבים שמראים שהמיעוט הלאומי הערבי הפלסטיני בישראל הוא אחד המיעוטים השקטים ביותר, השליבים ביותר. לא, אתם יודעים, אתם רואים מה קורה באירופה במקומות אחרים. אין לנו, יעני מיעוט לאומי עם 1.5 מיליון, היה יכול לדרוש עצמאות באיזשהו מקום, חבל ארץ, התנתקות מהמדינה. מה גורם ליהודים לפחד מאיתנו? שכל בוקר אני צריך להרגיע את ליברמן? שלא יבקש את הלויאליות שלי בתמורה לאזרחות? מספיק עם זה, מספיק עם זה.
ואם הרוב היהודי לא יתעשתו מתוכו כוחות שאכן רואים לאיפה זה מוביל ושיצאו לרחובות ויתפסו את ההגה, אז אשמתם בראשם, לא אני אחראי. לאיפה זה עלול להגיע? לאפרטהייד? קיים אפרטהייד. מי בעולם לא יודע שישראל עכשיו היא מדינת אפרטהייד? לפחות בגדה המערבית, בשטחי הכיבוש. אני טוען, יש סימני, אני לא רוצה להיכנס לב, יש סימנים של אפרטהייד וכבישים מפרידים בין יהודים וערבים גם בתוך ישראל. אני מביא לך מפות, מראה לך, בתור גיאוגרף פוליטי, כביש 85, כביש 79, איפה ערבים, איפה מותר לערבים לגור ואיפה לא. אנחנו כן רוצים להחזיק בנירות בכל שיתוף פעולה שיניב סוג חדש של שותפות. ואני יודע שלא רבים, תראו, לא הרבה לבנים התגייסו ל-ANC בהתחלה. ואני לא מצפה שיהיו עשרות אלפים יהודים בבלד, או עשרות אלפים יאמינו ויצאו ויתחילו לאמץ את השיח שלנו. זה לא יקרה ביום אחד. אתה יודע מה? זה לא יקרה ככה, ספונטנית. צריך משהו לקרות. וזה קורה. גם עניין הענישה הבינלאומית, החרם הבינלאומי. אני מקווה שלא יגיע גם צורך במחיר הרבה יותר כבד בשביל שהיהודים יתעשתו ואכן יהיה הרוב יאמין שאחד משתי דרכים, או חיים משותפים תוך השלמה במזרח התיכון, במזרח לא כגוף קולוניאלי ראש גשר למערב, או להמשיך לחיות על חרבכם, חרבכם לעולם ועד. אין לנסות, ניסינו ונמשיך לנסות, אתה יודע מה, עוד 10 שנים, עוד לנסות, מישהו, חבר שלי אומר, אתם בפראבר מנסים לשפר את התנאים של הנישול. الاقتلاع, الاقتلاع بالعربي عكرة, يعني لشبر את תנאי העקירה. אתם יודעים מה יש בזה? מידה של צדק. אבל אנחנו למדנו, המיעוט הערבי למד איך לשפר את תנאי העקירה שלו. מה יותר מזה? אם ברק קיבל באום אל-פחם ב-99 יותר מאשר מקבל חפד אל-אסד בדמשק בבחירות דמוקרטיות חופשיות, שם אין בחירות דמוקרטיות. למה? הסכים המיעוט הלאומי להיות הרזרבה של מפלגת העבודה, שאתה עדיין קורא להם שמאל. כל דבר, يعني אולי צריך לחזור פעם, תקראו את האופסימיסט של אמיל חביבי, להבין שאותה מנטליות, אותה תפיסת עולם, איך לשרוד בעצם, איך להמשיך לחיות במולדת, איך לכל חלקה טובה לנסות לקדם אותה, שאף אחד לא יבוא יטיף מוסר למיעוט הלאומי הערבי איך צריך לחנך את היהודים לא לפחד ממנו. מספיק עם השיח הזה. שאלה של המדינה אחת או שתי המדינות. א', זה שיח רב שנים. זה לא ש... והוא נמצא בכל מקום. גם בתוך אש"ף, גם בתוך חוגים של אש"ף, גם בתוך מכוני מחקר, גם בארץ וגם בעולם. וגם בין אינטלקטואלים יהודים. עכשיו,
דבר אחד אני מתנגד לו, שמישהו ישתמש בזה כקלף מיקוח, כישות. או שאתם, וחשוב לי להגיד שבלד התנגדה לאוסלו לכל אורך הדרך. אמנם הצבענו עם הנסיגה מעזה, אבל בלד, לא היינו בכנסת אז, בכלל בלד קמה כתוצאה של אוסלו, כתגובה לאוסלו. שמישהו יגיד, אם לא يعني نتقدم بمساء ومتان אז אנחנו רוצים מדינה אחת. מה שעוזה את זה לפעמים סעב עריכת או קריע בזמנו, זה לא רציני. השינוי או קבלה של עניין של פתרון של המדינה אחת, זה שינוי מהותי ותחילתו בהודעה, תבין אותי טוב, בהודעה בזה שהפסדת, בניצחון של האחר, בתבוסתך. התנועה הלאומית הפלסטינית, ברגע שהיא תאמץ את פתרון המדינה האחת, היא תגיד, הובסנו, היסטורית, כי מטרתה מה הייתה כתנועה לאומית? להקים את פלסטין, מדינתו של העם הערבי הפלסטין, אפילו על 18% משטח פלסטין. אוקיי? עכשיו, זה לא קל, זה לא קל. כפי שאמרתי, רמזתי לזה, שמאות אלפים הקריבו את החיים שלהם בשביל החלום הזה, שתשוחרר פלסטין, שיהיה לי מדינה, שיהיה לי דגל. זה לא יהיה. כשאתה מחפש משהו חדש לגמרי, זה לדעתי יקרה. הפעם זה קורה, א', בגלל התבוסה. יש תבוסה. ושמתוך ההריסות של התבוסה, אתה מחפש תקווה חדשה לשני העמים. לא אחד על במקום האחר, לא חלוקה גיאוגרפית שכבר לא ישימה, איננה. תהיה קבוצה של בונטיסטנים, לא בונטיסטן אחד. מקוטעים, ללא ריבונות, ללא כלום, ללא גבולות, ללא... מה זה? אז אני חושב שהתנועה הלאומית הפלסטינית צריכה לעבור סוג של חשבון נפש ושל שיח פנימי ושל הרבה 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 כאב בכדי לאמץ אותו. זה לא שאני אקרא להם בתור פוליטיקאי ערבי פלסטיני, אבל בכל זאת אני ישראלי במובן הזה של המקום, המאבק שלי והייצוג שלי. אני לא, ואסור לי גם, אני לא מתיימר להגיד להם מה לעשות. אבל יש שיח, יש ימי עיון, כי אנחנו כתבנו על זה. אם אתה מצטרף לבלד, לדוגמה, אתה תהיה באגף של עווד עבד אל-פתח, המזכ"ל שלנו, מיידית הוא יאמץ אותך. כי הוא בעד שאנחנו ננקוט עוד צעדים באותו כיוון. יש, גם בתוך בלד יש אג'תהדת, שובו לו אג'תהדת. יש מחשבות שונות, אבל זה לא דבר של מה בכך. זה דבר היסטורי, זה דבר ששני העם, يعني גם אני דיברתי על פלסטין ועל התנועה הלאומית, מה קורה כאן השמאל, אתם זוכרים את האמירה של ברק, אנחנו פה והם שם? זה היה הסיסמה של מפלגת העבודה. אני זוכר,
לא, לא, ברק, ברק הדגיש את זה. אני זוכר שכתבתי מאמר אז, אבל אנחנו פה, הערבים פה, אנחנו מקלקלים לך את ה... אנחנו פה והם שם. מה איתנו? ה-20% של תושבי המדינה. אבל זה שיח הדמוגרפי, גזעני, שבסופו של דבר מחזק את הימין, מחזק את הגזענות. וקשה לי לראות, תראה, פעם הארץ, במוסף הארץ, עשו שיח עם הקיצוניים שבקיצוניים במתנחלים, שדיברו על מדינה אחת. מדינה אחת, יהודית, עם זכויות אזרחיות לערבים. ובשאלות התמודדו עם העניין הזה ממש, אתה יודע מה? בשיח ליברלי יותר ממפלגת העבודה. מי שרוצה לשלוט בחברון ובירושלים ובכל מקום ולמנוע חלוקה גיאוגרפית, אפילו שיש בה, אני לא יודע, קשה להגיד צדק, גבולות 67, מונע את זה, אז הוא יקבל מדינה אחת. יהיה משטר אפרטהייד. אני לא אומר שהציבור הישראלי מיד ככה יקבל מדינה אחת. האפרטהייד קיים. אבל יתחיל לשלם מחיר. היום אנשי עסקים ישראלים, אני מכיר חוג כזה גדול שהולך לרמאללה ונפגש עם חוג אנשי עסקים, אני יודע מה השיחות המתרוצצות ביניהם. אנשי עסקים מהמובילים. שהם כבר, אתה יודע, הישראלי, במיוחד איש עסקים, שטס לחול, ורואה את עצמו מנודה, ומדברים, והוא לא יכול לנאום, וזה יגיע לאקדמיה, וזה יגיע, וזה יגיע. כשמשלמים מחיר עבור השליטה בעם אחר, ועבור אי מציאת פתרון טריטוריאלי, שהופך את המצב בתוך מהים לירדן למציאות של אפרטהייד, אפרטהייד א', אפרטהייד ב', סוג יותר קשה, סוג לייט, אבל אז מתחילים לשלם מחיר, ואז אולי תבוא הישועה, לא יודע. אני לא בונה רק, ולמרות שאנחנו גם, פה אני גם מפנה למפלגות הערביות, ואני חושב גם שיתוף פעולה יהודי-ערבי צריך להיות בקריאות החרם על ישראל. על ישראל, לא רק על ההתנחלויות. זה צריך להגיע ובאומץ. אם יש פטריוטיזם ישראלי היום, זה לקום ולהגיד את זה בפה מלא. אז מה להגיד? שהמלחמות תשנה את דעת הקהל הישראלית? זה יותר טוב? לחלום או לייחל למלחמה שתגווה מחיר כה כבד שהישראלים ישנו את הקונסנזוס או את יתחילו לחפש פתרון יותר צודק? בשבילי חרם בינלאומי או סנקציות בינלאומיות הוא הרבה יותר אנושי והרבה יותר מקובל ועבד במקומות אחרים. אני יודע שהשואה ואני יודע אירופה ורגשי האשם ועד שנגיע לשם, הכל ידוע. אבל אני סומך על הימין ועל ההתנחלות שיביאו את ישראל לאותו הנקודה. אני אתייחס לשני הצדים, גם לפלסטינים וגם ליהודים. ואני אגיד לך כיהודיה שאני חושבת שזה דרישה חצופה מפלסטינים לוותר על הזהות הלאומית שלהם כיהודי. אני חושבת שזה... לא ראוי, לא עושים את זה, זה אחד. אני חושבת שמי אנחנו שנדרוש מהם כשהפרויקט הציוני מנסה לעשות את זה במשך הרבה מאוד שנים. ואני חושבת שהחיזוק של הזהות הפלסטינית הלאומית היא חשובה בדיוק כחלק מהמאבק בקולוניאליזם הציוני. זה אחד. ותרשה לי להגיד שאני חושבת שאם אתה מדבר על תשטוש של זהות יהודית, ישראלית, אני לא צריך לקרוא לה בדיוק כרגע, אז אתה לא... אני עובדת עם יהודים, אם אני אדרוש את זה מהם, הם יזרקו אותי, מה זה רחוק?
הם לא, לא היה לי שום זכות קיום שם. עכשיו, אני חושבת ש, שזה גם לא דרישה שהיא לגיטימית. אני לא חושבת שהיא חשובה. אני חושבת שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לפרק את, את הזהות הציונית. אני חושבת שליהודים יש זכות להתקיים פה, ויש לא רק קיום בקרקע ובשטח, אלא גם כקבוצה ש, שיש לה מאפיינים, שיש לה היסטוריה, שיש לה שפה, שיש, לה, שיש פה ריבוי של קבוצות, ריבוי של היסטוריות, ואני חושבת שאת זה אנחנו צריכים לחזק אל מול, אל מול הפרויקט הציוני. לא להגיד אין פה, זה קולקטיב, או זה לא קולקטיב, זה הספסוף של אנשים. ואני חושבת שהזהות שאנחנו צריכים לחזק בקרב אותה קבוצה יהודית-ישראלית, היא בדיוק זהות של אנשים שבוחרים לחיות פה כחלק מהמרחב הזה, כחלק מהמרחב של המזרח התיכון, כחלק מהתרבויות שקיימות פה. זהו. אז מהמקום הזה אני חושבת שהגישה שלך היא... אני פחות מתחברת אליה, בלשון העדינה. הייתה פה שאלה על מה זה שמאל. אני חושבת שזו שאלה קשה היום. קשה לענות על איפה השמאל. אני חושבת שבסופו של דבר, אם אני אנסה באיזשהו אופן לענות על זה, אז אני אגיד ש... שמי שבאופן מהותי ורדיקלי מנסה לשנות פה את השיטה החברתית, הכלכלית, הפוליטית, להצביע על קבוצות ספציפיות, זה קצת קשה לי היום גם. עושים, תאמין לי, אני יודע בדיוק מה שקורה בנגב, כי אני חייתי בנגב עד לפני 6 חודשים, ושוב הייתי ברזה הדברים הקטנים והכי קטנים, וזה לא נכון להגיד שהסוויץ' התחיל רק בשתי ההפגנות של הצעירים בחורה ובחיפה, אין ספק ששתי ההפגנות האלה תרמו את תרומתם לשיח, שהשיח הייתה הסלמה, אבל זה לא מה שעצר את ברבר. ברבר נעצר כי המדינה הגיעה למסקנה שהיא לא נותנת חקיקה, היא לא נותנת תשובות לבדואים. ברבר נעצר כי היה לחץ בינלאומי על ישראל בנושא הזה. עכשיו, יהודים וערבים, כמה יהודים וערבים, אני אף פעם לא מצפה שיהודים, בדיוק אני אספור יהודים, יש 1,000 ערבים, יהיו 1,000 יהודים. לא, לא. אבל הידעת למשל שמי שהדליף תוכנית ברבר לתקשורת, נתן לי את זה, היה חבר כנסת יהודי. הידעת שאחד ההירוז בכל האדבוקציה הבינלאומית היה רב אריק אשרמן. יש משקל סגולי לעשייה. הידעת שכל העשייה המשפטית נעשתה על ידי עדלה ואגודה לזכויות האזרח? הידעת במישור המשפטי, המישור התכנוני הובל על ידי במקום ופרופסור בשם אורן יפתחאל? מאבק ציבורי, דיברתי על אנשים, ואני יכול למנות לך הרבה אנשים שהיו שם. אני שוב לא אומר שהיהודים, התרומה שלהם למאבק הייתה בדיוק כמו התרומה של הערבים. לא. אני חושב שבלי שייח סייח א-טורי והעמידה האיתנה שלו, האיש הזה, וסיפור של העראקיב בפני עצמו, יש לו תרומה מאוד אדירה, שהמדינה תבין שהבדואים האלה קשה איתם, אוקיי? אבל אם אתה משווה מאבק יהודי-ערבי משותף בעבר, עם המאבק הזה, אני חושב שזה אחד הביטויים הכי מוצלחים לעשייה. ואני לא רוצה להמעיט כהוא זה מחשיבות ההצבעה בכנסת. לא כל יום אתה מביא את מפלגת העבודה. יכול להיות שיש להם שיקולים גם כזרים ואופוזיציה או מרץ. זה עבודה טובה של חברי כנסת הערבים, של גורמים אחרים לשכנע. והיה המרג'ין 3 חברי כנסת, אוקיי? מבחינתי, אני כך רואה את זה, שזה יחסית מאבק מוצלח. האם זה כל הסיפור נגמר? בטח שלא. בקשר למה זה שמאל, אם נחכה לפיוס היסטורי בין יהודים וערבים, ונדבר על הנקבה ולהכרת הנקבה, אני חושב שזה חשוב, צריך שיהיה. ולא יהיה שלום בלי לדבר על העניינים האלה. מה שאני מציע, אני בעד שינוי השיח, לטובת שיח אזרחי, על חשבון השיח הלאומי, כן, אוקיי? אבל לא לשים את השיח הלאומי הצידה וכאילו שהוא לא קיים. אבל מה שהיום חשוב, אני רוצה לאתגר את היהודים. מה איתי, מה עם הבנים שלי בעתיד?
האם אתה מוכן שהבנים שלנו יהיו שווים לו? בכל, אוקיי? כשצריך לחזור להיסטוריה ולנקבה ולשואה, אנחנו כן נחזור וצריך לחזור לזה. ואני לא אומר לוותר על שום דבר. אבל יש לי הרגשה שאנחנו עושים אותו דבר כבר 66 שנים. הפוליטיקה הערבית היא פוליטיקה מגיבה. לא יוזמת, בגדול אני מדבר. כמעט ולא יוזמת. אמרנו שתי מדינות, שני עמים, ישראל, פלסטין. הפגננו מאז שאני זוכר את עצמי כך ואני אומר את זה. אוקיי, יש רעיון כאן. אני מאתגר אותנו באסל, במדינה אחת. יכול להיות באמת שזה נכון. אבל זה חידוש לפחות. על אף שאתה לא רואה את זה, עדיין שבלד אמצא אותו. אבל אני שמעת את זה מבאסל. רעיון טוב, זה מה שאנחנו צריכים, בדרכי מאבק עכשיו. האם לא הגיע הזמן לחשוב על דרכי מאבק אחרים? ברבר הצליח עוד פעם, אתם זוכרים, 38 ערים שונות בעולם הפגינו נגד ברבר בבת אחד באותה שעה. זה מאבק. האם מנהיג היום יכול, אנחנו צריכים לדבר עם העולם, יש אינטרנט ויש פייסבוק ויש דברים, יש דרכים אחרות לחשוב על דרכי מאבק. אני חושב שאנחנו עדיין דרכי המאבק שלנו מסורתיים. מה זה שמאל? נכון ג'אן, מפלגת העבודה אף פעם לא הייתה שמאל ולא תהיה שמאל בעיניים שלי. זו המפלגה שאחראית על כל העוולות נגד הערבים. אין ספק במפה הפוליטית בישראל, ואני מסתכל על מי יש סיכוי שהערבים אולי יתמכו בו, בטח לא הליכוד, אלא חזית כזאת של שמאל שיכלול גם מפלגת העבודה. האם מפלגת העבודה שאחראית על כל ההתנחלויות נהייתה מפלגת שמאל? בטח שלא. ברור לי שלא. אבל אם יש מישהו שאפשר לשתף אותו פעולה, אני רואה במפלגת העבודה ולא בימין הישראלי. כאן דיברתי על אוסלו, הזכרתי את אוסלו. לא, אנחנו היום בדיעבד, אנחנו מסתכלים אחורה ואומרים, וואלה, אוסלו היה טעות כזאת גדולה. ומעט מאוד שראו שממש הייתה טעות בזמנו, כמו שהוא אמר באסל. אבל אני מדבר על כוח ההשפעה של מספר קטן של חברי כנסת. היו שם 5 חברי כנסת ערבים שהצביעו בעד אוסלו והטו את הקף. אני חושב שהאוכלוסייה הערבית צריכה לקחת את האזרחות שלה ברצינות. או שאתה משחק את המשחק הפוליטי, או שאתה יושב בצד. לא יכול להיות ללכת עם ולהרגיש בלי. כן, אנחנו אזרחים במדינה הזאת, אני בעד שנממש את האזרחות שלנו עד הסוף. ללכת לבחירות לכנסת, להיאבק, לבנות קואליציות. גוש חוסם אם אפשר, למה לא אפילו? אני לא יודע באיזה קונסטלציה, איך אפשר לעשות זה. הפוליטיקה הישראלית מורכבת, אבל צריך לחפש על חידושים בדרכי המאבק. אני לא יכול שלא להסתייג מהשימושים במושגים שיתוף פעולה ושותפות שהיו קודם. אני לא יכול לחשוב על שום צורה של שותפות שאיננה על בסיס של מאבק. כלומר, אני לא יכול לחשוב על המילה שותפות ללא המילה מאבק. כי כל שיתוף פעולה או שותפות, וזה לא עניין סמנטי של מילים, שאיננו במסגרת של מאבק, היא מתכון לשכפול של היחסי כוח הקיימים ולחיזוקם. ולכן החשיבה על שותפות יכולה לבוא אך ורק מתוך מאבק. עכשיו, מאבק למה? אם לדבר בגדול, קצת מבלבלים אותי פה הדיבורים על מיעוט לאומי, על מה המאבק במהותו? המאבק הוא לדקולוניזציה, לפירוק של הקולוניאליזם. המאבק לפירוק של הקולוניאליזם במובן הזה אין דבר מהותי בקו הירוק. זה יש, הקו הירוק מכתיב תנאי מאבק שונים והיגיון פוליטי שונה, אבל בבסיסו המאבק הוא מאבק לביטול המערכת הקולוניאלית. עכשיו, במאבק לביטול המערכת הקולוניאלית, נראה לי שפה נפלנו גם לפשטנות. פלסטינים בוודאי הם הקורבן הראשי של הקולוניאליזם הציוני, אבל יש גם קורבנות יהודיים לקולוניאליזם הציוני בכל מיני רבדים. ברובד הזהותי זה מאוד ברור מה שהציונות עשתה ליהודים הערבים, ליהודים המזרחים. ברבדים אחרים, ברבדים כלכליים חברתיים, במחיר האנושי
שאנשים משלמים על הציונות. באסל אמר, כשיתחילו לשלם מחיר, וואו, יש פה גם כן עשרות אלפי הרוגים ומחירים וקורבן אנושי וחברה שבחלקה הופכת למפלצתית, זה גם מחיר. לכן אני מציע לחשוב על זה כמאבק כנגד קולוניאליזם, מאבק כנגד קולוניאליזם שמתקיים בתנאים שונים ומגוונים, וזה דורש רמת תחכום פוליטית מאוד גבוהה. האם הפתרון הוא מדינה אחת או שתי מדינות? אין לי מושג, זה פחות חשוב. אף אחד מאיתנו פה על השולחן הוא לא נביא כדי לדעת מה יהיו התנאים הבינלאומיים בעוד 5 שנים שיכפו על הסדר כזה או אחר עם גבול כזה או אחר. אנחנו לא חוסר השליטה שלנו בכוחות גלובליים יותר, חזקים יותר, מה יעשה נציג סין כשתהיה הכלכלה הגדולה ביותר בעוד 10 שנים, מה הוא יכתיב? אין לנו שליטה על זה. על מה כן יש לנו שליטה? על ניהולו של מאבק עקבי נגד הקולוניאליזם, על הניסיון להציף בחברה היהודית את הניגודים שהקולוניאליזם יצר, להציף אותם על פני השטח, ועל יצירת בריתות בין פלסטינים לבין יהודים כנגד הקולוניאליזם הזה. למה? כי גם אם אין לנו שליטה על איך ייראה ההסדר, מדינה אחת או שתי מדינות, יש לנו אחריות על מה קורה כאן בינתיים, ויש לנו יכולת להשפיע על איזה מין דפוס יחסים ייווצר בין העמים. האם אלה יהיו יחסים איומים ונוראים? ובואו שנייה אחת, שתי דוגמאות בולטות לתהליכים של דקולוניזציה לא סימפטית. אלג'יריה השיגה את העצמאות שלה, ביטלה 130 שנה של התיישבות צרפתית על אדמת אלג'יריה, כן. המחיר? איום ונורא. לא מאחל לאף עם לשלם את המחיר ששילמו האלג'יראים, וגם לא לצאצאים של המתיישבים הצרפתים המחיר האנושי שזה גבה מהם, ולא מה שאלג'יריה, חברה אלג'יראית, משלמת עשרות שנים אחר כך של אלימות, של התפוררות חברתית, של סבל היום ונורא. דרום אפריקה, גם זאת לא דוגמה טובה לדקולוניזציה. חלק מהסיבות נאמרו פה. בדרום אפריקה ממשו הרוב השחור מממש את האזרחות שלו וויתר על האדמות שלו וויתר על התביעות ההיסטוריות שלו וויתר במידה רבה על היכולת שלו באמת לקחת הגורל לידיים. הייתה עסקה מאוד מפוקפקת, שוב, אף אחד לא יכול לבקר אותם, הם אלה שמשלמים את המחיר, הם אלה שיחליטו. אבל שתי הדוגמאות לא טובות. השאלה היא לא מדינה אחת או שתי מדינות או איזה הסדר פוליטי יהיה, אלא האם יהיה תהליך של דקולוניזציה, ובאיזה מידה אנחנו תוך כדי מאבק משותף נוכל להשפיע על מה יהיו התכנים שלו. האם תהיה דקולוניזציה שממנה תצמח חברה דו-לאומית? האם תהיה דקולוניזציה שממנה תהיה חברה עם כיבוד זכויות אדם, עם יחסים אנושיים סבירים, או האם תהיה דקולוניזציה שבעצם תהיה תוצר של הקולוניאליזם שתוציא אלימות ברברית אינסופית בין יהודים לבין פלסטינים כאן לעשרות שנים קדימה. במובן הזה, כן, באסל, ופה יש לי הערה ביקורתית על הדברים שלך, אנחנו לא אחראים על הפחדים של האחר, אבל יש לנו אינטרס איזה פחדים יהיו לו. כלומר, יש לנו אינטרס לייצר שיח מספיק מתוחכם שלוקח בחשבון. יש לך אינטרס איך להשפיע על הרגשות ועל התחושות של היהודים. אין לך אחריות, בוודאי שלא, אבל יש לך אינטרס. בשבוע שעבר בעניין חנין וההרחקה עשינו מסיבת עיתונאים, ואני רוצה להשתמש דווקא במילים שלך. אנחנו אמרנו שהערבים משתתפים במשחק הפוליטי. אנחנו מעודדים את האנשים לצאת ולהצביע, כי אנחנו משכנעים אותם שיש משחק. אבל היום מה שקורה, אנחנו מגלים שאין משחק. לא שמשתנים החוקים, אנחנו קמים ליום שאנחנו מנועים מלדבר, יעני מרכז השכנוע או הצדקה להשתתפות במשחק הפוליטי זה חופש הביטוי, שאנחנו נוכל לבטא את דעותינו, להגן על זכויות העם שלנו, להביא את האינטרסים שלנו, להביא.
ואנחנו מנועים מזה היום. גם הרחקה, גם הוצאתנו מהוועדות, וגם וכל מה שההדרה שמדובר עליה, היא לא הדרה במשחק, אלא ביטול המשחק. אז אנחנו מתריעים, זה דווקא, אנחנו מרימים כרטיס צהוב, אם ככה, אם ככה, אז הערבים לא, מה יהיה הפתרון? אנחנו לא נשתתף. במשחק, שנייה. לא, אבל אנחנו לא הגענו, שנייה, אתה כאילו מנסה להגיד שאנחנו קיבלנו עמדה לא להשתתף בבחירות. אני אומר, בכל לשון ברורה אפשרית, שלא. דווקא אנחנו עובדים יום ולילה להביא לאיחוד שלושת המפלגות הערביות, ולרוץ ביחד, ולהגדיל את השפעתנו. אבל, הכיוון של צמצום הכרסום בשוליים של הדמוקרטיה, יביא אותנו בסוף לאותה מסקנה. ואתה יודע שיש לנו אלטרנטיבה, אנחנו היחידים שמציגים אלטרנטיבה, של בניית מוסדות לאומיים, נבחרים, ואתה יודע מה, לא כתחליף לכנסת, אבל אם יהיה, אז כן יהיה תחליף, אבל זה בניית המוסדות הלאומיים של הפלסטינים בישראל, היא לא באה בשביל להגיד, אנחנו מתנתקים מהמערכת הפוליטית הכללית, או מהמשחק הפוליטי הכללי, אבל אם נתנתק, נגיד, אתה יודע מה, מחר פסלה אותנו ועדת הבחירות, או פסלה חברי כנסת ערבים, כן? יכול להיות שיבצע, ובגץ אישר את זה. עד היום בגץ החזיר את ה... בגץ אישר. מה אתה חושב נעשה? אנחנו נקרא להחרים את הבחירות. אם אתם רוצים לקבוע לנו מי הנציגים שלנו, ואת הדרך שאנחנו בארצים, העליתם את אחוז החסימה בשביל להכריח אותנו להתאחד או לרוץ ביחד, ובסוף תגידו לנו גם מי ירוץ מטעמנו, אבל האלטרנטיבה הארוכת הטווח היא כן בניית המוסדות הלאומיים שלנו. אני רוצה לסגור את הערב הזה ולהודות לכל הדוברים והדוברות שבאו לכאן. אני רק אגיד שאני חושבת שזה שאני אישה יהודיה מזרחית, זה חלק ממי שאני, ואני לא יכולה לנתק את זה ממני, ואני חושבת שזה מחזק אותי, וזה חלק מהמאבק שלי, כי הוא בכל זאת קיים איזשהו הבדל ביני ובינך, גם בבסיס הכלכלי הכי רגיל ובסיסי. זה לא זהות לאומית, אבל להגיד לאדם שהוא צריך לוותר על הזהות הלאומית שלו, זה בדיוק אותו דבר כמו להגיד לי שאני צריכה לוותר על הזהות שלי כאישה.